לס וגאס. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אמן, ברוך תהיה אהוב שלי. קודם כל אני באמת נרגש להיות כאן בשיעור תורה. זו פעם שנייה שלי שאני דורש שיעור תורה בלס וגאס. בפעם הקודמת היינו ביאנג ישראל, וברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, היה שיעור מדהים. אני מקווה שגם הפעם. והפעם הכנתי שיעור כמובן שעל המצב במדינה שלנו, על המצב בעם שלנו, על המצב בכל העולם. זה מי שחושב שמה שקורה בישראל זה only בישראל, הוא יודע שזה לא נכון. יש לו טעות. המדרש אומר, וככה אני מביא את זה. המדרש אומר, כל מה שקורה בלב האדם משפיע הוא על כל גופו. שנאמר, ממנו תוצאות חיים. קהל קדוש, לס וגאס, חס ושלום שלא תדעו. שלא תדעו. כל איבר בגוף שכואב הוא כואב. הוא שובר, הוא מפיל, הוא גוזר אותך. אבל יש איבר אחד בגוף שאם הוא חס ושלום נגמר, נגמר הבן אדם. אם הוא כואב, הכל כואב. וזה הלב. כולם יודעים שגבר הכי חזק בעולם, אם הלב שלו שבור, that's it. הוא שבור. כל אחד יודע, כל אישה יודעת. אם דבר אחד שבור, אי אפשר לחיות, שלומי. זה עם לב שבור. שלא תדעו, שלא נדע. שמישהו מאכזב אותך, איך הלב שלך מתחיל לפעום. שמישהו פוגע בך, איך הלב שלך נידום. שמישהו בוגד בך, הלב שלך כבר לא אותו לב יותר. אין מהבחינה הנפשית, אין מהבחינה הפיזית. כשהמוח של האדם כפות, אז זה מוות קליני. הוא קומה, הצמח, יכול לחיות. לדוגמה, אריק שרון. אבל שהלב כפות, התגדל והתגדש שמר רבה. אומרת הגמרא, ממנו תוצאות חיים. כל התוצאות של החיים שלך בא מהלב שלך. לכן, מי הוא חכם? מי הוא אדם חכם? טוב מאוד, שלא לוקח ללב. איך לא לוקחים ללב, צדיק שלי, אח של שרון המתוק? דע לך, שון, אלירן, הם הביאו אותי לכל המסע הזה, וזה אנשים מיוחדים. וכשפגשתי את אחיך בכניסה למלון אתמול, אז הוא אמר לי, אתה לא יודע עוד איזה אנשים אתה הכרת. זה אנשים שהם מעל גדר של בן אדם. ושאתה שומע ממישהו, מה זה מעל גדר של בן אדם, תדע לך, תזכור את זה. מה השם שלך? עודד. עודד. תזכור את זה. שאומרים לך מעל גדר בן אדם, תמיד תזכור. סימן שיש לו איבר אחד בגוף, שהוא עולה על כל המעלות של האיברים שלו. וזה הלב שלו. אף פעם לא תשמע מישהו מחמיא למישהו שיש לו לב רע. אף פעם לא תראה מישהו מחמיא למישהו שיש לו דברים או מידות רעות. תמיד תראה מחמאות לאדם מסוים, והמחמאה הכי גדולה, איזה לב יש לו. למה? שוב אני חוזר, ממנו תוצאות חיים. כל מה שקורה לך בעולם, כל מה שקורה היום בעולם, כל מה שקורה לך פיזית, כל מה שקורה לך נפשית, הכל מגיע מהדבר הזה שנקרא לב. אמר פה עודד, אל תיקח ללב. השאלה היא, איך לא לוקחים ללב? על התשובה, על השאלה הזאת יש תשובה שעונה רבנו בחיה בן פקודה. בספר חובות הלבבות. הוא אומר, יש חובה ללב יהודי. מה החובה? להכניס ללב שלו אמונה. אם בתוך הלב שלו תהיה האמונה, ותשכון בלב שלו האמונה, שום דבר לא יכול להזיזו ולהטרידו ולהסיתו, כי לבבו שלם הוא.
הבחור המתוק שיושב שם עם האולסטר הירוק, שפגשתי אותו בפיטס אתמול, מה השם שלך? ינאי. אני רוצה להגיד לך משהו, לא סתם פתחתי בפתיח הזה, אני רוצה להגיד לך משהו, רוצה להגיד לכולכם פה משהו מהלב שלי. אני עברתי תקופות מאוד קשות בחיים שלי, לא קלות. יהודי זה up and down. יהודי זה יום אחד למעלה, יום אחד למטה, יום אחד למעלה, יום אחד למטה. ואני אומר לכם, לא הייתי מסוגל לעבור אם לא הייתי לומד ומכניס ללב שלי אמונה. מה שגרם ללב הזה בסוף לא להתרסק, לא למות, או לפחות ממה שאני יודע עד היום לא להיפגע, למרות שהוא הרבה נפגע, זה אמונה. כי כשאדם מפסיק להאמין, שהוא מפסיק להבין שנכון, לא הכל טוב, שלא ישקרו לכם, כולל רבנים, לא הכל טוב, אבל הכל לטובה. לא הכל טוב, אבל לטובה הכל. ואני אומר לכם, מה שהחזיק אותי 42 שנה, ספוג מאוד בפגיעות, וספוג מאוד באכזבות, וספוג זה אמונה שבלב. אמונה שבלב. רבי חנינא בן תרדיון, אחד מעשרת הרוגי מלכות, אחד מאלה שנכנסו לגן עדן והמקום שלהם הכי גבוה בגן עדן, נהרג על קידוש השם. אבא של ברוריה הצדיקה, אחם של רבי מאיר בעל הנס, קודש קודשים רבי חנינא בן תרדיון. אומרת הגמרא, הגויים תפסו אותו לומד תורה, העלו אותו באש, שרפו אותו, העלו אותו על מדורה כמו שעושים להבדיל אצל רשב"י במירון בל"ג בעומר. ואם מי שלמד את הגמרא הזו לעומק, יש עין יעקב מדהים עליה, על הגמרא הזו. ושם, כשהגוי השומר שורף אותו ומעלה אותו באש, הוא קשר אותו לעמוד ולקח את כל גופו וקשר אותו קשירות, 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 ואחרי שקשר אותו לקח ספר תורה, ומי בראשית עד ישראל פתח עליו וגמר אותו וקשר את התורה עליו וסגר עליו. אנשים מזדעזעים לפעמים ממה שקורה היום. גמרא 2000 שנה אחורה. ספר תורה שרוף סביב גופו, ומעלים אותו באש בתוך ספר תורה. העין יעקב אומר, זה מה שאתה אהבת, בזה תשרף. אומרת הגמרא, והיה מוכן להשרף על אהבת התורה שלו. אומרת הגמרא, אבל תשמע, יש פה שאלה. שרפו אותך בתוך הספר תורה. העלו אותך באש על זה שאתה אוהב את התורה ולא עזבת את התורה. והשאלה שנשאלת אחת, אולי יותר שאלות, אבל למה ספוג על הלב? ושתיים, למה לא אמרת לו, תוציא אותי, אני אקח אותך איתי לגן עדן, או ש... אומר, כי אם זה קרה ואני נמצא כאן, סימן שזה מה שהשם רוצה, וזו הזכות הכי גדולה שלי. למה? אומרת הגמרא, תשובה מטורפת. כי היה כל חייו בליבו אמונה בהשם, שגם אם זה לא טוב, זה לטובה. אומרת הגמרא, נחשב אחד מהרוגי מלכות. יש 10 הרוגי מלכות. רבי עקיבא. אחד מהם, רבי חנינא בן תרדיון. לס וגאס. אנחנו עוברים הרבה בחיים. עברנו. כנראה גם נעבור. אבל בשביל לשיר ביחד שגם זה יעבור, או בחיים הכל עובר, צריך לשים בלב אמונה. כי אם לא נלך אחרי השיעור הזה הביתה, להתחיל ללמוד אמונה,
חבל על הפתיח הזה של העשר דקות שדרשתי פה בהתחלה. דבר אחד אני מבקש ממכם בפתיח השיעור שלי. אני חילקתי את השיעור הזה בכוונה. דבר אחד אני מבקש מכל אחד ואחד לס וגאס שיושב כאן איתי. אני מבקש ממכם, אני יודע שעכשיו אנשים יש להם את ההפרשה התחלה ביאנג ישראל. אנחנו יושבים פה, אחים יקרים שלי, אהובים שלי, לס וגאס. אני, חלקכם מי נשוי, מי יש לו בנות בבית. אני יודע שהם לא נמצאות כאן, הבנות או הנשים. אבל אתם צריכים להכניס ללב של האישה, של הבת שלכם, אמונה. כי אתם לא יודעים, אנחנו לא יודעים, מה הילדים שלנו, מה האישה שלנו, עומדים לעבור או יעברו בחיים איתנו או בלעדינו. אתם רוצים לדאוג להם? זה אומר לא אני. זה אומר רבנו בחיה בן פקודה. אומר, אם אדם רוצה לדאוג לילדיו, הכסף שתשאיר לו, זה לא יהיה הביטחון שלו. הוא יבוא ללס וגאס, הוא יכול לגמור את זה פה בלילה אחד. אם תשאיר לו מיליונים על מיליונים, יום אחד זה יכול ללכת, יגנבו לו, ייקחו לו, הוא יפסיד, יעשה עסקה לא טובה. גם בשעת צרה, או בשעת פגיעה, או בשעת אכזבה, כסף לא קונה אהבה. כסף לא קונה בריאות, כסף גם לא קונה נפש בריאה. אני מכיר מיליונרים שזקוקים לטיפולים של פסיכולוגים וכדורים. אני מכיר מולטי מיליונרים שיש להם חרדות ופחדים. אומר רבנו בחי, אתה רוצה ירושה אחת להשאיר לילד שלך? ירושה אחת, צבא אחת. תלמד אותם אמונה. איזה אמונה? אמונה שבלב. לא משנה מה קרה איתך. לא משנה מה עשו לך. גם אם זה כואב לך וזה נראה לך לא טוב, אתה צודק. זה כואב, זה בסדר שזה כואב. זה גם לא נראה טוב, זה גם לא טוב, אבל זה לטובה. יצא מזה טוב. דבר אחד אני רוצה שאלה שהילדים שלהם לא פה, תלמדו את הילדים שלכם אמונה. אני מבטיח לכם, זו הירושה הכי טובה בעולם שתשאירו להם. מרן החפץ חיים הוריש את כל הכסף שלו לספרים שהוא כתב. לזיכוי הרבים לעילוי נשמתו. אמרו לו, אבל יש לך עוד ילדים רבנו, למה לא? אמר להם, לימדתי אותם ונתתי להם והורשתי להם את החשוב ביותר. וזה אמונה. זה מחר יהיה בשבילהם גם בימים שיהיה להם כסף, גם בימים שהם ישיגו הרבה כסף, וגם בימים שלא יהיה להם אגורה. יהיו רעבים. בכל האופציות. הם ירגישו אותו דבר בחיים, כי לימדתי אותם את מה שהכי חשוב בחיים. ינאי, זה אמונה. השם עדי שהכנתי את השיעור הזה, אתמול התחזקתי מאוד. התחזקתי מאוד. כי לפעמים קורה לי בחיים סיטואציות שאני שואל את עצמי, למה זה, אני לא שואל למה זה קרה. הרבי מלובביץ' פעם אמר למישהו, לרב גדול בישראל, בזמן מלחמה, שאל אותו אותו רב, רבי, מה יהיה? אמר לו, לא כך יהודי אומר, מחילה. אומר, לא, זה לא אני אומר, זה בישראל אומרים, שואלים, מה יהיה? תשאל את הרבי, ב-770, תשאל אותו שם, מה יהיה? אמר לו, רבי, תגיד ליהודי, לכל יהודי, שאף פעם לא ישאל מה יהיה. אומר לו, אז מה לשאול? לא לשאול? אמר לו, כן לשאול. אומר לו, מה לשאול? מה נעשה? מה יהיה? אל תשאל. תשאל מה עושים. מה יהיה? לא יודע. מה צריך לעשות? אני יודע להגיד לך. מה יהיה? לא יודע. מה צריך לעשות? לעשות. לכן, קהל קדוש, אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם, אני אין סתם בעולם, שלומי. אין סתם שאנשים נפגשים. אין סתם שפגשתי מישהו והפגיש לי מישהו והכיר לי מישהו והכיר לי עוד מישהו והכיר לי מישהו, ובאותה שעה שאני מגיע לאן שאני מגיע, פתאום אני מגיע למקום שפתאום אחריי מגיעים, ופתאום אני נפגש פה עם ינאי ואיתך, ואין סתם בעולם. אין מקרה. תהפוך את האותיות מקרה, יוצא לך השם רקם. השם תופר הכל. אם אתה מבין את זה זכית, אם אתה לא מבין, אולי אחרי השיעור הזה תבין יותר. אז קהל קדוש אהוב של לס וגאס,
היה חשוב ללמד וללמוד איתכם ביחד. מה להשאיר לנו אחרי השיעור הזה? מה ללמד את עצמנו אחרי הלקצ'ר הזה? מה להשאיר ירושה לילדים שלנו? אחרי שמי יודע מתי נלך מהעולם הזה. ירושה אחת טובה שתשאיר להם. אתה יכול להשאיר להם שני בתים, ארבעה עסקים, אבל הוא יושב בבית בדיפרסיה, בדיכאון. רבותיי, מה זה הלב? אומר הרב, לב הוא תחילה וסוף תורתנו הקדושה. לא, בוא הנה, לאן אתה הולך? בטח שהוא אומר לו, אוקיי, אול אין. אול אין. התורה מתחילה בבית, בראשית. מסתיימת ישראל למד. אותיות לב. אם אתה רוצה מחר להגיד לי מי יהודי, תראה מי שיש לו לב טוב. תראה מי שיש לו לב לעם שלו. מי שיש לו לב לאלוקים שלו. מי שיש לו לב לאח שלו. אם יש לו לב, יש לו יהדות. היא יכולה להיכנס בו תורה. אבל אם אין לו לב, אפילו הוא נראה עם פאות, חסיד, בבא. יש הרבה בבות. בלי לב. ושאין לב, אין תורה. לא יכולה להיכנס תורה בשום אדם. אם אין בליבו לב יהודי בשר ודם. זה מה שאמר רבי נחמן ברסלב. בשר לב. מה זה ברסלב? בשר לב. רבי נחמן אומר לחסידים שלו, אתה רוצה להיות יהודי? תראה לי כמה הלב שלך רגיש. כמה הלב שלך שמח ששמח לחבר שלך. תראה לי כמה אתה שמח ששמח להוא. תראה לי עכשיו, חבר שלך פתח עוד ביזנס. ומה הלב שלך מרגיש? יאללה. מה, עוד אחד פתח? למה, מה, הלך לו שם עד כדי כך? מה, באמת, הלך לו? מה אתה אומר? מה עושים? מה עושים? כואב לך? יהיה לך כיפה גדולה כל הראש. יהיה לך זקן כמו של בבא סאלי. יהיה לך פאות כמו של רבי נחמן. זה רק נראה כמו. אתה פייק, אתה מזויף. אם יהודי לא שמח בשמחת יהודי אחר, איבד את היהדות שלו. ואם הוא נראה יהודי, פייק יהודי. איך אומר טראמפ? פייק. It's fake. זה פייק. למה? יהודי זה לב. יהודי זה לב. אני אמרתי את זה בבברלי הילס. אנחנו בישראל חוגגים מקפות שניות, לא כי משעמם לנו. מנהג טוב לישראל, יפה הוא לישראל. למה חוגגים מקפות שניות? כי בחוץ לארץ אתם חוגגים פה בלס וגאס, לא יום אחד שמחת תורה. שמיני עצרת אצלכם, מה יש לכם? ואצלנו בארץ? יום אחד. מה אתם עושים באותו יום? הקפות. אנחנו יום אחד, אתם יומיים. אומרים רבותינו, מה זה לב יהודי? שמח בשמחת החבר שלו. מה חבר שלו עכשיו עושה בחוץ לארץ? שמח! אנחנו שמחים איתכם. בגלל זה יש הקפות שניות. שבזמן שאתם שמחים פה, אנחנו שמחים בשמחה שלכם. שמנהג החסידים היה לעשות הקפות שניות עד הבוקר. אז למה השנה לא היה הקפות שניות בישראל? 6:31 בשבת, 7 לאוקטובר הארור הזה. שורפים יהודים, אונסים ילדות, חוטפים ילדים. לא רוצה לספר לכם את הזוועות שאתם כבר יודעים. שמעתם וראיתם. ואז שיוצא שבת, מודיעים בבתי כנסת בישראל, אין הקפות שניות. ביטלו את הקפות השניות. 2,250 טילים לפחות
בפחות מ-24 שעות. 2,000 נרצחים, נטבחים, בנים, בנות, יהודים, יהודיות, ביטלו את ההקפות השניות. ונשאלת שאלה פה, למה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנשמח עם התורה? חס ושלום. מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה הקפות שניות? חס ושלום. לא אומר השם, אני רוצה. אבל מה לי ההקפות שלכם שאתם סובלים בשמחה אחד של השני? שאתם כבר לא שמחים שלחבר שלכם טוב. שאתם כבר סובלים שחבר שלכם מצליח. אל תשחקו לי אותו עושים הקפות שניות. אתם לא באמת שמחים ששמח לחבר שלכם. לכן שיש ביטול הקפות שניות בישראל, סימן רע לישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, סימן שאתם לא כזה שמחים אחד בשני. ואומרת התורה, כשאדם אינו שמח בשמחת חברו, שהרי השמח בשמחת חברו משמח את קונו ביותר. אם אתה שמח בשמחה של אח שלך, אתה משמח את השם. אם יש פה פעם מישהו אומר, אני רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשמח את אבא שבשמיים, אני רוצה לעשות לאבא שבשמיים שמחה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגלה לך איך אתה משמח אותי. לא, לא צריך לחפש אצל מיסטיקנים ובאבות ורואים בעתיד. בוא תסתכל בתורה שלי, כתבתי. רוצה לשמח אותי? שמח את הבן שלי. שמח את החבר שלך. תשמח בשמחה של אח שלך. שחבר שלך שמח, תשמח בשבילו. איזבל הייתה זבל גדול מאוד. הייתה איילנד של גרביץ'. קוראים לה איזבל. אבל היא שהיה חתונה, שהייתה רואה בנות ישראל עוברות לפני חתונה, היא הייתה רוקדת עם הרגליים ומרימה אותם עם הידיים. אומרת התורה, זאת היא הייתה, היא זבל. היא הייתה זבל אמיתית. ושהקדוש ברוך הוא שלח כלבים לאכול אותה, התיר הקדוש ברוך הוא לאכול ולשתות את דמה. אבל שני איברים הוא השאיר לה, רגליים וידיים. כי היא שמחה, ושמחה בשמחה של קלה. זה אל תיגע. אתה רוצה שמח אותי, אומר השם? שמח בשמחה של חבר שלך. מה קרה לנו? אנחנו כבר לא שמחים בשמחה אחד של השני. אנחנו כבר לא נהנים שחבר שלנו טוב לו. היום לצערי אני כבר צעקתי את זה. מי שעוקב אחרי השיעורים שלי בארץ? מי שעוקב אחרי השיעורים. אני מדבר איתכם על כל יום שיעור עד שניים מצולמים שעולים ליוטיוב ולכל אתר ואתר. ומי שעוקב אחרי השיעורים שלי, ראה שבשנה האחרונה התמקדתי ביותר על אדם לחברו. כל מי שעוקב אחרי השיעורים שלי. אני לא רוצה עכשיו להתחיל לספר לכם מה עברתי או מה עבר לי שהתמקדתי במיוחד בשנה שנתיים האחרונות, במיוחד בשנת תשפ"ג ג'. מי שעוקב אחרי השיעורים שלי, זה היה שנה שונה מיתר, 9 שנים לפני שדרשתי. התמקדתי במה שהבנתי והשכלתי, שאם יש לקדוש ברוך הוא משהו חשוב יותר מהכל בעולם, זה איך אנחנו מתנהגים אחד לשני, אם אנחנו לפני הכל בני אדם. והבנתי שאנחנו כבר לא. אנחנו איבדנו את זה. איבדנו את הרחמים, את החמלה, את הלב. שנה שלמה, כמעט שנתיים, אני צועק בכל השיעורים שלי. תשתנו, תשתפרו, תכבדו, תעריכו, תכירו טוב, תתחזקו מידות טובות. Before everything, להיות בן אדם. כל החיים שלי צעקתי את זה, אבל בשנה האחרונה התמקדתי כמעט רק בזה. כל שיעור היה אדם לחברו. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו בתקופה לא טובה. אנחנו בתקופה של אי אפשר לדעת מה יהיה. להגיד לכם שלפי התורה יהיה טוב, אני לא יודע, יפה מאוד. יפה מאוד, אני לא יודע. אני לא יודע. אני יכול להגיד לכם מה אפשר לעשות כדי שזה יצא לטובה. כי זה כבר קרה, זה כבר קורה. אני לא יודע מה יקרה. אני יודע מה יכול לקרות אם נעשה את מה שצריך לעשות. ואתם יודעים מה צריך לעשות? להפסיק לעשות רע אחד לשני. להפסיק להפיל אחד את השני.
להפסיק להוריד אחד את השני. להפסיק. כי שלא מפסיקים, מפסיקים אותנו. תאמינו לי. הקדוש ברוך הוא עצר את זה בשביל אוקטובר, בשבת הקדושה. כי אם הוא לא היה עוצר את זה ינאי, לא היינו נעצרים אף פעם. אם הוא לא היה עוצר את זה, אנחנו כנראה לא היינו עוצרים את זה. כי כמה אתה צועק, כמה רבנים צועקים, כמה אנשים כבר, כמה אמרו לי, דאץ, מספיק כבר, די, גועל נפש. איבדנו מוסר, איבדנו ערכים, איבדנו דרך ארץ. איבדנו את זה. אתמול במסעדה, ינאי אמר לי שאיזה כיף לראות ילדה בת 10.5, עם כזה מוסר, עם כזה דרך ארץ, עם כזה, סליחה, תודה, עם כזו התנהגות יפה. תדע לך, זה מה שאני מלמד 10 שנים בשיעורים שלי. מה שאני מלמד את הילדים שלי בבית, לפני הכל בעולם. אני לא רוצה אותך לא שחור לבן, ולא רוצה אותך, אני רוצה אותך בן אדם. זה השחור לבן הכי יפה אצל הקדוש ברוך הוא. אני לא צריך אותך עושה בושות לקדוש ברוך הוא. אני צריך אותך ילד טוב, שרואים אותך אומרים, איזה כיף של הקדוש ברוך הוא יש ילד כזה למטה. אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני אומר לכם את זה ככה, מליבי האוהב אתכם. איבדתי אישית הרבה אנשים שהכרתי. חלקם היו לצערי במסיבה הזו, חלקם חיילים ושוטרים בדרום. אני רוצה להגיד לכם משהו שהוא קשה לי להגיד אותו, אבל אני אגיד אותו כי זו האמונה שלי, זו התורה שלי. אני מסתכל עלינו היום אחרי המקרה הזה, ואני אומר, אתם יודעים מה? אולי תגידו לי אתם. כמה שנים לא ראינו כזו אהבה בישראל? אתה יודע שאתה אומר, אני לא רוצה להגיד שלא יגידו שאני פנאט או קיצוני. אולי במלחמת יום כיפור לפני שנולדתי, אולי בששת הימים, לא יודע, אבל זה לא היה. תמיד יש אהבה. לא היה קיים כזה דבר לעולם. אהבה אולי הייתה תמיכה ועזרה הדדית בעולם. תמיד אין להם זכות אהבה ישראל. אין מקשים על הדרשנים. תודה, מותק. אני אוהב את הקו זכות שלכם. אני אוהב שאתם דנים לקו זכות את עם ישראל. חשוב לי. במיוחד ברגעים כאלה. לא לשפוט, לא לדון, לא לחרוץ גורלות. אני שמח שלבכם דן לקו זכות את ישראל, שתמיד היה טוב. אבל הבחור צ'יק המתוק הזה צודק. היה המון רע, הרבה רע, והטוב היה כל כך מעט לעומת החושך הגדול. היה אור, תמיד יהיה אור, תמיד יש אור. אבל האור הזה היה מעט מחושך גדול. אנשים עשו רע אחד לשני, פגעו אחד בשני. לא עצרו את הרשע שלהם, את הלשון הרע. אתם יודעים מה זה לעבור לשון הרע? אני יודע מה זה. אתם יודעים מה זה לעבור שיימינג? אני יודע מה זה, יש לי אנשים סביבי, אולי לא הכל על בשרי עברתי. אבל אתה יודע מה זה, בעל עסק שבלי כוונה נכנס לו עכבר לתוך המטבח, הוא לא אשם. הוא לא צילם סרט של וולט דיסני, טום וג'רי. הוא לא אשם שנכנס לו עכבר. העלו את זה בכל המקומות. סגר את העסק, 18 עובדים. ובסופו של דבר הוא ניסה להתאבד ולשמחתי, לא הצליח. אל תספרו לי על הקו הזכות המזויפת שאנשים אוהבים לדון לקו זכות. נכון, יש תמיד טוב. אבל היה המון רע. יש המון רע. תסתכלו עכשיו בעולם. עזבו את העולם. תסתכלו עכשיו בארץ שלנו ששם שנו את הדת. בזו לדת. תבעו והטביעו את הדת. בעטו בדת. לא רצו תפילין, לא רצו סוכות, לא רצו הפרדה,
לא רצו תורה, לא רצו יהדות, לא רצו מוסר, לא רצו ערכים, לא רצו צניעות, לא רצו כלום יהודי. מלבד להיקרא יהודי. שגם את זה הורידו לנו כבר בתעודת זהות. כבר אין לאום. אתה ישראלי, אבל גם פייק ישראלי. גם מוחמד ישראלי. כבר היום לא כותבים אם אתה זכר או נקבה. זה כבר אוי ואבוי, זה פרימיטיבי, פנאטי, קיצוני. בצבא כבר אין שם האבא, שם האמא. שם יש הורה אחד, הורה שתיים. בפרסומות ברחובות, בבתי ספר, כדי לא לפגוע. אז יש כבר תמונות לא רק של אמא ואבא, יש גם תמונות של אבא ואבא ושני ילדים. והדגל שמתנוסס בבתי ספר הוא כמעט ולא הדגל הישראלי, גם בטח לא הדגל הצהוב של חב"ד, אבל הדגל של הקשת כמעט בכל בית ספר יש אותו. קהל קדוש, בתי משפט בארץ מלאים בתיקים ששופטים מבקשים מהם, יאללה תעשו גישור. אנחנו טובים מתוך תיקים שאחד תובע את השני, אחד מכפיש את השני, אחד מלכלך את השני בלי שהוא שמע את הצד השני. ואני שואל אתכם שאלה, לא אני רוצה להגיד שלא יאשימו אותי אלה שקצת לא מחבבים אותי בבית. ואני תמיד אומר שלא מחבבים אותי, זה או שהם מקנים בי או שהם לא מכירים אותי. אני לא כזה פנאט וקיצוני, אני בכלל לא. אני פשוט קצת אוהב את האמת כמו שהיא ולא לסלף אותה כמו שאחרים אוהבים לסלף אותה. כן, גם אני יש לי שיעורים על כף זכות וגם אני דן לכף זכות. אבל בואו, בינינו. בשישי לעשירי ובשביעי לעשירי ובשמיני לעשירי, זה לא אותו ילד. זה לא אותו עם. זו לא אותה הארץ. בשישי לעשירי היה חושך גדול. בשביעי לעשירי החושך הזה ירד לתהום. אבל בשמיני לעשירי יצא אור. יש אחדות. יש שמחה. יש ויתור. יש מחילה. אומר הקדוש ברוך הוא, את אשר ביקשתי מבניי, מה שביקשתי מכם, בתחילה. מה שביקשתי מבניי בתחילה, מה שביקשתי מכם בתחילה, ואינם, ולא הקשבתם. באחרית אבי. אני אביא את זה בסוף. בהתחלה ניסיתי, נתתי, השפעתי, ויתרתי, שתקתי, הבלגתי, המשכתי. חיכיתי. לא עצרתם. אמר הקדוש ברוך הוא, לא עצרתם, אני חייב לעצור. די. אי אפשר יותר. שלא תבינו, גם היום יש לאנשים רעים. גם היום יש רע. גם היום אנשים לא רואים בעין טובה. גם היום אנשים יש להם שנאה. מפיצים סרטונים, עדיין קצת עומדים בכבישים. אבל לעומת מה שהיה בשישי לעשירי, בשמיני לעשירי יש יותר אור מחושך. למה אומר השם? אם בטוב אתם לא מבינים אותי, אם בטוב אתם לא עושים כבוד אחד לשני, אם אתם כבר לא שמחים בשמחה אחד של השני, הרי אני בסופו של דבר חייב להביא משיח. ומשיח לא יכול לבוא בלי אחדות. ומשיח לא יכול לבוא בשלום, בלי שלום. הרי סוף התפילה, סוף בריאת העולם, סוף הדורות, תקראו לזה אחרית הימים, קץ הימים, גוג ומגוג, סוף מה שתרצו, באיזה שם שתרצו תכנו את זה, אוקיי? אבל לכל סוף יש סיבה, ולכל סוף יש התחלה. והסוף של התפילה, כמו הסוף של הבריאה, הוא שלום, שנאמר, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. הוא עשה בסוף שלום בינינו, ועל כל ישראל.
השם נתן לנו הכל שיהיה שלום בינינו. השפיע עלינו שפע מטורף. איפה אתה לא הולך היום בעולם? ג'ויש, ג'ויש, יהודים, ישראלים, הכל. אתה לא מאמין, אתה נכנס לכל תחנה דלק, K-U, K-U, U-K, K-K, K-D, D-K, U-D, D-U, D-D, U-U. Only you, שתבר שם עולם. הבן שלי אומר לי, אבא, מה זה, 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 כמעט הכל קשר. ראית פעם סימן של הודים? ראית פעם סימן של איזה ירח, על איזה דוריטוס? הכל אותו דבר, רק יש איזה סימן יהודי. למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שהלב, הכל ממנו, גם ישראל, הכל משם. תזכרו את זה. ישראל, וזה היה תחילת השיעור, ורגע לפני שאני אסיים, זה גם יהיה סוף השיעור, שתדעו לכם. כל מה שקורה בישראל קורה בכל העולם. כי ישראל לב העולם. אתם רואים את העניבה הקטנה הזאת בכל הארץ, בכל הארצות, בכל ה-United States, medium well של אמריקה. כל מה שאתם רואים בכל העולם. כולם חיים ונושמים. הכל על פי הלב של ישראל. ישראל זה לב העולם. לכן שיבוא משיח, ישראל תיקרא ירושלים. השם של ישראל יהיה ירושלים. והשם של כל העולם כולל United States of America, God bless America, זה יהיה everything יהיה Israel. העולם יקרא ישראל, ישר אל, שרק ישרים שהלכו ביושר עם בני אדם ועם השם, רק מי שהיה ישר אל, מי שהיה ביושר יישאר. תראו את האותיות יישאר, ומה יש לך? חסר לך איזה אות? אל, אל למד, ללמדך שישארו וישארו. רק מי שהיה ישר עם האל, הוא יישאר. לכן זה יהיה ישראל, רק הישרים יישארו. מי שהלך ככה, כמו סנייק, זה גיים אובר. לכן שתדעו לכם, כל מה שעכשיו קורה בכל העולם, הכל מושפע מישראל. יש אנשים חושבים, אני חי בגלות, אני חי שם, קורה פה, קורה ככה. לא, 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 רבותיי, איך אומרים, ladies and gentlemen, תאמינו לי, כל מה שיקרה בכל העולם זה מהלב של ישראל. ישראל זה הלב. אם שם ייפגע, כל העולם נפגע. לכן כתוב כל האומות העולם, כל אומות העולם יבואו על ישראל. זה כבר לא השיעור שלנו. האם ילחמו בישראל, או ילחמו בגלל ישראל, או ילחמו דרך ישראל. אני יכול להגיד לכם משהו. צרפת שלחה ספינות עם אטום בומב. ארצות הברית שלחה אומרים שכבר שלוש סביב ישראל. רוסיה כבר עושה שרירים עם סין ואיראן על ישראל. רבותיי, תזכרו את זה. אנחנו 17-18 יום נלחמים בעזה, שזה לא בורקס בשולחן. זה משהו קטן, זה עם פירורים. ולא פשוט. מה יהיה? שמלבנון זה לא יהיה רקטה 2-3 ביום. 180 אלף רקטות מוכנים על ישראל, מתוך לבנון. ישראל תקפה בסוריה ב-48 שעות האחרונות מעל 4 פעמים. וכל זה ישפיע על כל העולם. היום כבר מרגישים את זה פה ברחוב. עברנו אתמול בלילה, יצאנו מ-CVS לבריאות. יצאנו לכיוון הכניסה למלון, ובאנו, שאלנו, סקירס מייץ כושר, אז אומר לי, no kosher and no Jewish. אמרתי לו, ימח שמך, אמר לי, what?
אמרתי לו, נאטינג ימח שמך. לס וגאס. מה התכלית? לשמה הגענו? לשמה אנחנו כאן היום? לצאת מפה טובים יותר. במה? בדבר אחד יחיד ומיוחד. לעשות שמחה לקדוש ברוך הוא. לעשות נחת לשם. להציל את עצמנו. להציל את אחינו. נתניהו דחה את הכניסה של החיל הרגלי לעזה. ואני כל כך שמח, כי אנחנו עשינו הזמנה היום של תליתות. כי אנחנו בשבועיים הקרובים, איך שנחזור, הולכים להיות על הגבולות עם חיילים. בין נכנסים, בין עומדים בגבול, בין נוסעים הביתה. אנחנו הולכים להלביש לכל חייל בעזרת השם תלית קטן ותהילים בכיס. ואני רוצה להגיד לכם משהו. לא פחות מללביש אותם בתלית קטן ותהילים בכיס, להתפלל איתם, להתפלל עליהם ולשמח אותם. יש דבר אחד שאפשר לעשות, לא פחות מזה. להמשיך לאהוב אחד השני. להשאיר מהשמונה באוקטובר את האהבה הגדולה והאור הגדול שיש בעולם. איך עושים את זה? פשוט ממשיכים לרחם אחד על השני. פשוט יותר לא שואלים שאלות, אלא עושים טוב אחד לשני. לא עושים רע אחד לשני. לא מחפשים איפה אתה לא בסדר. מפסיקים לחפש איפה אתה לא בסדר. אתה שומע שיעור אחד שלם. אז יש דבר אחד שלא אהבת. תפסיק לפסול. אתה חבר של מישהו הרבה שנים, אז יש דבר אחד שקצת הייתה לו פלטה. אבל זה לא משהו שצריך למחוק. אפשר למחול. אל תהיו כפויי טובה. תהיו עם הכרת הטוב. אל תהיו אנשים שעשו לכם טוב, אתם מחזירים רע. תהיו אנשים שמחזירים טוב על טוב. ואם מישהו לא עשה לכם טוב, תשתדלו לעשות טוב איתו. ואם הוא לא מעריך את הטוב הזה, אל תעשו רע. תשאירו את האור שיש בעולם. יש אור גדול היום. אני רואה את זה. אני חווה את זה. אם ניקח את עד השישי לאוקטובר בשנים האחרונות, תראו, ניוז חדשות, חדשות פיראטיות, רודי מזרחי חדשות בזמן, ועוד מיליון ואחד אתרים של חדשות פיראטיים או פרטיים. תראו, ב-24 שעות, מתוך 200-300 קפיצות של הודעות, מתוך 300, 290 רעות. בקושי 10 טובות, וגם ה-10 הטובות, זה אולי נס שקרה למה שקרה טוב, למה שקרה רע מאתמול. כל החדשות היו לאחרונה, רצח, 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 אונס, פיגוע, רצח. משפחה שלמה, הורידו, פירקו, התאבד, התאבד, התאבד. תקשיבו לי, תפתחו את החדשות, תשמעו. עכשיו זה 300 ממה שאתה יודע שקורה במדינה ובעולם שלם. ועוד רע, ועוד רע, ועוד רע, ועוד רע, ופיגוע, ועוד פיגוע, ועוד משפחה, ועוד דום לב, ועוד סרטן, ועוד, ועוד, ועוד אחד, ועוד. כל הזמן רע. אתם יודעים מה? תסתכלו אחורה, 106 לאוקטובר שנה אחורה תסתכלו, תדפדפו, קחו לכם כמה שעות, תסתכלו. הרביצו לחיילים, עיקו חרדים, פירקו אנשים, גנבו לאנשים, גנבו באנשים, הרביצו לאנשים בתור. צעיר דפק מכות למבוגר כי נכנס לצומת. ילד רצח את האבא שלו כי לא נתן לו מה שביקש. זה 300 הודעות ביום, רעות שעברנו. מהציבור, מהדבר הרחב הזה שנקרא פאבליק. מה אנשים עברו בבית? איזה צער בחינוך הילדים? איזה צער בין אחים? איזה צער בין בעל ואישה? איזה צער, מה לא? תראו מהשמיני לאוקטובר מה קרה לצערי. לשמחתי. אבל לצערי בעקבות מה? בעקבות השביעי לאוקטובר. אתה כמעט
ולא שומע על אלימות בחוץ, כמעט ולא. אתה כבר לא שומע על צעיר מרביץ למבוגר. אתה כבר לא שומע. מה אתה היום שומע? ישראל תקפה בעזה, ישראל תקפה בלבנון, אז אמר הוא הלך לשיר, אז אמר הוא הלך לבקר. איזה יופי, איזה אחוות אחים, חרדים עוזרים לחיילים, איזה אהבה בין חרדים לחילונים. תראה איזה חדשות יש לך. התגייסו לצבא, פתאום החרדים צדיקים והחילונים קדושים, הכל טוב. מה אומר השם יתברך? רציתי להביא אתכם בטוב, רציתי שתהיו שלי בטוב, אך לא השכלתם, הראיתם זה לזה, הפלתם זה את זה, שנאמר נפלאות מתורתך. אומר דוד המלך, יש דבר אחד שהשם לא יכול לסבול. נפלאות מתורתך. מה זה נפלאות מתורתך? זה אותיות נפלה אות מתורתך. אתם יודעים מתי התורה פסולה? שאות נוגעת באות בתורה. אם אות נוגעת באות בתורה, תורה פסולה. אומר השם, נפלאות מתורתך. אנחנו בדור שהפכנו את עצמנו לפסולים. במה? בזה שנגענו אחד בשני כל הזמן. מה השם עשה? השם קרת, עצר, הפסיק. מה אנחנו עושים היום? אנחנו מחבקים אחד את השני. אנחנו אוהבים אחד את השני. זה מה שהשם רצה מההתחלה. אך אם לא בטוב תבינו, אומר השם, באחריתה. בסוף אני אתן לכם להבין. לכן לס וגאס, אני מבקש מכם לסיום השיעור הזה. אני יודע שעכשיו הלב פתוח. בזמן הזה שהלב פתוח ואנחנו עושים הרבה טוב ויש הרבה אור, זה הזמן שהכי אפשר להביא משיח בו. זה הזמן שהכי אפשר לזכות בו לגאולה שלמה. למה? כי עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואנחנו בזמן של הרבה שלום. תגדילו שלום, תעשו שלום, תגידו שלום, תבקשו שלום. תרוצו לשלום, ולא לשלום עכשיו, אלא לשלום בינינו, עלינו. ויעשה הקדוש ברוך הוא שלום על כל ישראל, ויבוא משיח במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, שוב הישראל, קהל קדוש ויקר שלי. אני מקווה שבשיעור הזה הייתי ברור למה שרציתי להשיג. אז שנעשה טוב אחד לשני. איך? אני בטוח שאתם יודעים. מה לא לעשות אחרי השיעור? רע אחד לשני. שלא נדע. כי מי שעושה רע, בסוף עוברים אנחנו, בין בפרט, בין בכלל, ימים נוראים. רבותיי, 7 באוקטובר, אנשים עוברים את זה כל יום. תסלחו לי. אבל אם יש פה מי שלוקח את החבר שלו לאמר, הוא עושה לו 7 באוקטובר. אם יש פה חבר שגורר את חבר שלו להיות מאמר, הוא גורם לו לחיות ב7 באוקטובר כל רגע ורגע. אם יש פה חס שלום מישהו שנותן לחבר שלו הלוואה בריבית, אז הוא עושה לו 7 באוקטובר כל שנייה. אם יש פה מישהו שחס ושלום, חס וחלילה, מדבר לשון הרע על מישהו, הוא עושה 7 באוקטובר כל שנייה ומאית השנייה. כי ב7 באוקטובר נאנסו אנשים, נטבחו אנשים, נשרפו אנשים. ומי שלוקח כסף בריבית וחייב בריבית, זה אחד שאונסים אותו, זה אחד ששורפים אותו, וזה אחד שטובחים בו. בן אדם שמדברים עליו לשון הרע, זה אחד ששורפים אותו, טובחים בו ואונסים אותו. אתם יודעים למה? כי התורה כתבה שלשון הרע גרוע מאונס. ינאי, עודד, השמות שאני מכיר פה, שלומי, והשמות שאני לא מכיר פה, אני בטוח שכל אחד מכם חיים שלי אתם, אני אוהב אתכם.
אם הייתם פוגשים, ואתם נגיד, בזמן שהייתם רווקים, חלקם נשואים, אני מאמין, אבל אם אתם רווקים ופוגשים אישה שאנסו אותה, אני בטוח שהייתם מרחמים עליה. ואם אישה טובה, הייתם גם מתחתנים איתה. אתם יודעים למה? כי כשאונסים בחורה, היא לא אשמה בזה שאנסו אותה. היא לא ביקשה שאנסו אותה. אומרת התורה, לשון הרע גרוע מאונס. על אונס משלמים חצי, על לשון הרע משלמים שלם. למה? כי אחרי שאנסו אותה, אנחנו הגברים ניתן סיכוי לזאת שאנסו אותה. נרחם עליה, נעזור לה. אנסו אותה, מסכנה. אבל יש בחורה שמסתובבת בינינו. לא אנסו אותה. יתרה מכך, גם לא נגעו בה. עוד יותר, היא בתולה. אבל דיברו על הלשון הרע גמור. אמרו, היו איתה, עשו איתה, הביאו עליה, והביאו עוד אחד, וזה, ומה לא לכלכו עליה. ובחורה כזאת, אין לה סיכוי להיות איתנו. למה? כי אנחנו תמיד נראה אותה בתור מלוכלכת. בתור, וואו, מה היא עשתה. איך, לאיזה רמה היא ירדה. והיא לא עשתה כלום. בתולת ישראל. אומרת הגמרא, מוציא לשון הרע יותר מאונס. כי האישה שנאנסה, ייתנו לה סיכוי. אישה שלא נאנסה ואפילו בתולה, אבל לא יודעים שהיא בתולה. ודיברו על לשון הרע, no chance. לא נותנים לה סיכוי. וגם אם נותנים לה סיכוי, רואים אותה מלוכלכת כל החיים. כי היא עברה את האונס הכי גדול בתורה. זה לשון הרע. אז כשאתם רואים אונס, אתם מזדעזעים גם אני. החיים לימדו אותי על בשרי, על בשר אנשים קרובים שלי. שאדם עובר שיימינג, עובר לשון הרע. עזבו לשון הרע. הוצאת דיבה. מוציא שם רע לחברו. זה לא רק שלשון הרע זה אמת, עזבו לשון הרע. הוא אומר את ההפך מהנכון על חברו. הוא אומר את ההפך מהנכון על אדם שאפילו לא יודע, הוא לא שמע את הצד שלו. הוא לכלך אותו. הוא גמר אותו, הוא פירק אותו. הוא לא רק טבח בו, הוא אנס אותו ושרף אותו. כי אחרי זה מי ירצה אותו? כי בחיים, לאן שלא תלך? אתה יודע מה הולך לפניך? השם שלך. ואם הרסו לך את השם שלך, אין לך יותר לאן ללכת. ואם אין לך יותר לאן ללכת, אז אתה הולך מכאן. אז קחו איתכם, סתמו את הפה שלכם. גם לעצמי אני אומר, אל תדברו לשון הרע. אל תעשו רע לאף חבר שלכם. אל תעשו מר לאף אחד. תמתיקו. אל תיקח אותו לאמר. תוציא אותו מהאימורים. אל תיקח אותו לעשות סמים. תוציא אותו מהסמים. כי אם אתה לוקח לו אותו לסמים, קונה לו, נותן לו, מגיש לו, מכין לו, מגלגל לו, מזמין אותו, מחר אתה לא יודע איפה הוא יגמור. ואז אתה בסוף הולך לשיבה שלו, ואתה רואה את ההורים שלו בוכים בלי הפסקה. ואתה לא יודע שמי שאשם בזה זה אתה, יא חמור. אתה. אתה שעשית רע. אתה שכל יום עושה את מה שעשו בשביעי לאוקטובר. מלווה בריבית, מוכר סמים, מסית אנשים, מחטיא את הרבים, לוקח אותם לאימורים, מזמין אותם לשחק, משקר אותם, מרמה אותם, מדבר רע עליהם, נוגע בבחורה שהיא לא אשתך. עושה עליה קטע אם מחר אתה עוזב אותה. שמחר יעברו ברחוב, ויגדלו הילדים שלה ויגידו, רואה את זאת, זאת הייתה האקסית שלי. והילדים צריכים לשמוע שאימא הייתה ועשתה. אז אנחנו מזדעזעים שככה עשו לילדים, לאחים שלנו בשביל אוקטובר. שלא תטעו. אנחנו עושים את זה כמעט כל יום. אולי היום פחות בזכות השביל לאוקטובר. ומהשיעור הזה הלוואי שאף פעם יותר לא. נבר לא. שנהיה רק אור, שנמשיך להיות אור, שנעשה רק אור בעולם. והאור הכי גדול זה לעשות שלום בינינו ועם בורא עולם. והשם יעשה עלינו שלום וישלח את שר השלום ואת המשיח שיגאל אותנו מכל הגועל נפש שעברנו וראינו, אמן ואמן. קהל קדוש, רפואה וחיים, אמן. קהל קדוש, לפני שאנחנו יוצאים, אני רוצה להודות לאלירן, לשון, שהביאו אותי לכל המסע הזה, לכאן, לאזור הזה בכלל. אני רוצה לתת לשלומי, שככה סגרנו את השיעור הזה כאן היום. לרב,
שבזכותו ככה סגרנו כאן את השיעור היום. למקום הזה, לרב, שיהיה לו רפואה שלמה, אמן. אני רוצה להודות לשרון אחיך שדואג לי מאוד. לינאי המתוק שפגשתי כאן, עודד, שלומי, לכולכם, תודה מהלב שלי, שעזרתם לי ככה לארגן את השיעור המדהים הזה ממש במסירות נפש גדולה. תודה נשמה שלי, תודה. קהל קדוש, שלושה דברים. אחד, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לאבא ללס וגאס, או רוצה לדעת מתי אני שוב יהיה בלס וגאס, ולקבל עדכונים מאיתנו, כולל תקצירים מהשיעור הזה, והשיעור הזה יצא, אני נותן לכם עכשיו מספר טלפון כמו שנתתי בהתחלה. תכניסו אותו לזיכרון של המכשיר, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר, יצרפו אתכם ותהיו מעודכנים. בסדר, המספר הוא כמו שאמרתי, מכאן הוא פלוס 972-50-632-2263. קהל קדוש, פלוס 972-50-632-2263. אני רוצה להעביר נקודה אחת חשובה בשיעור, בסדר, לפני שאני אתן לשאול שאלות. אני לא יודע כמה אתם מכירים אותי, מי מכיר אותי, בחיים לא היה אצלי דמי כניסה בכניסה, ודמי יציאה או התרמות ותרומות ומחירות ביציאה. בחיים לא היה. בעזרת השם, אני גם מול המצלמות פה אומר, בחיים גם לא יהיה. זה לא אני. אני לא כזה. אני לא אומר שמי שעושה את זה לא בסדר, חס ושלום. לא דיברתי עליהם, לא מדבר עליהם. זכותם יעשו מה שרוצים. אני לא כזה. אני כל 10 שנים האלה משלם את הצלם, הבן שלי עובד אצלי כמו יתר הצלמים שלי. ויש לי אורחים שעושים תקצירים ושורטים, אנשים שעושים לייבים, רכבים, דלקים, נסיעות, גרפיקאית. אני מחזיק 9 אנשים, משרדים, רכבים, כביש 6 בארץ, טיסות, נסיעות. וכל זה, תמיד מי שעוזר לי זה מי שמארגן את השיעור. תמיד. היה תמיד, נתנו יד לארגן את ההוצאות כדי שנגיע ולא יחסר כלום. אז מכאן זה הכרת הטוב לכל מי שידו הייתה בהגעה הזו. זה דבר ראשון. דבר שני, אני היום ביקשתי מהעוזר שלי רבי אברהם להזמין ציציות. אני מבקש ממכם בכל לשון של בקשה. תהילים וטלית עולה לנו ביחד לכל חייל 39.5 שקל. כמעט משהו כמו $10. מבקש ממכם, לא בשבילי, מי שמכיר את הלב שלי ויודע, וגם מי שיעזור לי בזה, יקבל סרטונים מהארץ שלנו, איך שננחת, יומיים אחרי אנחנו יוצאים, אנחנו הולכים להלביש כל חייל עם טלית. שכפץ רוחני. מי שיכול לקבל על עצמו איתי ביחד, לקחת על עצמו כמה חיילים שהוא רוצה, כל חייל $10. מי אמר? 10 חיילים? כן. אין לי מילים, תודה. אני מבטיח לכם מי שמכיר אותי. אנחנו יורדים מהמטוס, מקבלים את החבילות והולכים להלביש את החיילים עם זה. לא למעני, למען החיילים שלנו. אני מודה לכם, זה מה שאני רוצה מכם. אם למישהו יש שאלה, רוצה לשאול שאלה לשיעור באהבה. אפשר עכשיו במזומן לתת פה, ומי שרוצה להעביר דרך האשראי של הארגון, אני אשלח לו את הלינק, בסדר? קהל קדוש, לס וגאס, תודה שהייתם ונשארתם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה קוצרל. ולפיכך 40 תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.